בימים האלו חל יום ב' ניסן, יום ההילולה של כבוד קדושת אדמו"ר הרש"ב נשמתו עדן. רבי לוי יצחק היה חסידו הכי מסור, כפי שהרבי הגדיר פעם את אביו. נעסוק ברעיון קצר של רבי לוי יצחק על יום ההסתלקות של אדמו"ר הרש"ב. באחת התוכניות סקרנו בהרחבה את הקשר בין רבי לוי יצחק לבין רבו כבוד קדושת אדמו"ר הרש"ב, שבימים אלו, יום ב' ניסן, יחול יום ההילולה שלו. הרבנית חנה מתארת ביומן שלה את הזעזוע הגדול שרבי לוי יצחק היה בו כשהידיעה להסתלקות הגיעה אליהם. בכמה הזדמנויות הרבי ציין את הקשר הפנימי שהיה לאבא שלו עם אדמו"ר הרש"ב. היה מסור ונתון אליו בתכלית. היה חסידו הכי מסור, ועוד התבטאויות דומות. נעסוק כאן בקצרה ברעיון של רבי לוי יצחק בנושא יום ההילולה ב' ניסן. השם של אדמו"ר הרש"ב מורכב משלושה שמות: שלום, דוב, בר. שניים מתוכם, שלום, דוב, הם בלשון הקודש, והשם בר הוא ביידיש. הדבר דומה לשניים מקרא ואחד תרגום. שלום, דוב בלשון הקודש הם בדומה לשניים מקרא, והשם בר, שהוא לא בלשון הקודש, הוא מקביל לאחד תרגום. רבי לוי יצחק מוסיף וכותב ששלושת השמות מרמזים גם על שלוש תחומים בלימוד התורה. נגלה שבתורה, לימוד שהוא גלוי לכל אחד, רזין שבתורה, לימוד הסוד שלא גלוי לכולם, ורזין דה רזין, סודות שבסודות, שזה לימוד נעלה עוד יותר. אחד תרגום הוא כנגד לימוד תורת הנגלה, ושניים מקרא הם כנגד הלימוד של רזין ורזין דה רזין שבתורה. יום ההסתלקות הוא ביום ב' ניסן. היום בו הנשיא שהקריב את קורבנות חנוכת המשכן היה נשיא שבט יששכר. ורבי לוי יצחק כותב שגם בשם הזה, יששכר, אנחנו מוצאים חלוקה שדומה לשניים מקרא ואחד תרגום. כשהתורה מספרת על הלידה של יששכר, מה הסיבה שאימא שלו, לאה אמנו, קראה לו בשם הזה, התורה כותבת, ותצא לאה לקראתו, ותאמר אליי תבוא, כי שכור שכרתיך. ובהמשך הפסוקים התורה כותבת, ותאמר לאה, נתן אלוקים שכרי, אשר נתתי שפחתי לאישי, ותקרא שמו יששכר. המילה שכר מופיעה בפסוקים האלה 3 פעמים. שכור שכרתיך, נתן אלוקים שכרי. וכשנדייק במילים שבפסוקים נראה ששני השכר הראשונים, שכור שכרתיך, מתייחסים ללאה עצמה, וזה כנגד שניים מקרא. ואילו השכר השלישי, נתן אלוקים שכרי, אשר נתתי שפחתי לאישי, הוא מוזכר בסמיכות לשפחה, וזה כנגד ואחד תרגום. שתרגום ביחס ללשון הקודש הוא דומה לשפחה ביחס לאישה עצמה. בהמשך הדברים רבי לוי יצחק כותב על הקשר בין התוכן הפנימי של שניים מקרא ואחד תרגום לבין השם של אדמו"ר הרש"ב, השם שלום דוב בר. מובא בקבלה שהתוכן הפנימי של שניים מקרא ואחד תרגום, המקור הנעלה שלו הוא במקום שנקרא תלת רשין דקתר הנקרא סתר. 3 ראשים שבכתר שנקרא בשם סתר. על שם הפסוק בתהילים יושב בסתר עליון. השורש של שניים מקרא ואחד תרגום הוא בבחינת סתר. ושימו לב לרמז מיוחד שרבי לוי יצחק כותב. הוא כותב שהשם שלום דוב בר, שלום 376, דוב 12, בר 272, יחד הם 660, וזו בדיוק הגימטריה של סתר 660.